שלום, כאן מג'יק ארקסטיבי, ואני אלמד אתכם קסם ממש מגניב. בשבילנו אני צריך 12 קלפים. התכוונתי 16. אוקיי. יש לי כאן 16 קלפים. קלף התחתון, שמתי את הג'וקר, אוקיי? זה לא ממש חשוב. רק צריך קלף שיהיה כאן לזכור, אז שמתי ג'וקר. אוקיי, עכשיו אני אהפוך את החבילה ואעשה ערבוב מוזר כזה. ששמים קלף אחד מתחת, קלף פה, קלף מתחת, קלף פה, קלף מתחת, קלף פה, קלף מתחת, קלף ככה וככה וכולי וכולי. ייי ייי ייי. אוקיי, עכשיו כמו שאתם רואים, הג'וקר לא הקלף הכי למעלה, הוא גם לא הכי למטה, הוא איפשהו בחבילה. איפה הג'וקר? אוקיי? עכשיו אני אהפוך את הקלף העליון. אני אשאיר אותו הפוך. אוקיי, עכשיו אני אעשה כמה קאטים, עד שתגידו לי סטופ. סטופ. אוקיי, עכשיו אני אחלק את הערימה, את החבילה לשני ערימות כאלה. אוקיי, ועכשיו בגלל שהאס פה, אני אוציא את הערימה הזאת. ככה אני אעשה שוב ושוב. ונחשו איזה קלף יצא. ג'וקר, ייי ייי ייי. אוקיי, עכשיו אני אלמד את הקסם. אוקיי, מה שאנחנו בעצם צריכים זה 16 קלפים ביד, באמת 16, הכל טוב. ונגיד אני אשים פה שוב את הג'וקר. לא משנה איזה קלף, באמת. אפשר אפילו עם 2, או כל קלף. אוקיי. אתם אפילו יכולים לא להסתכל ולהראות להם ככה איזה קלף אקראי. ואז, כאילו אתם לא מסתכלים. אוקיי, יש לנו כאן את הג'וקר. עכשיו מה שצריך לעשות זה ערבוב כזה. לקחת קלף אחד, לשים אותו למטה, באמת כמו שזה נראה. ועוד קלף, לשים אותו פה. ככה, עד שכל הקלפים נמצאים על השולחן. בצורה כזאת. עד שנגמרים הקלפים מהיד. עכשיו הג'וקר הוא איפשהו בחבילה. טוב. הוא עדיין נשאר שם, לא עשיתי שום דבר מיוחד. עכשיו הופכים את הקלף העליון. שזה באמת הקלף העליון, לא עשיתי שום דבר מיוחד באמת. עדיין הג'וקר איפשהו פה. אוקיי. עכשיו אני עושה קאטים. אפשר לעשות ככה. תן לי קלף אחד. אפשר לעשות קאטים כאלה. אפשר לעשות קאטים כאלה, משהו יותר נוח. אני אישית יותר אוהב בזה, זה נראה יותר יפה. אוקיי, עכשיו עד שיגידו לכם סטופ, זה לא באמת משנה. סטופ. אוקיי, זה לא משנה כמה תעשו. עכשיו צריך לחלק את החבילה לשתי ערימות. זה לא משנה איפה אתם מתחילים. אתה מתחיל לכאן ולכאן, או לכאן ולכאן. אבל זה חשוב, מה שכן חשוב, זה שזה יישאר אותו סדר. נגיד אם אני שמתי פה, אז אחרי זה אני שם פה. ואז שוב פה, ואז שוב פה, ואז שוב פה, ואז שוב פה. אם תעשו משהו משובש, נגיד תשימו פה פעמיים קלף, במקום לשים אותו כאן, אז הקסם די ייהרס. אז לא לעשות את זה. ואז בעצם, רגע, עכשיו מוציאים את הערימה שהקלף ההפוך לא נמצא בה. הקלף ההפוך נמצא פה, אז מוציאים את הערימה האחרת. ככה עושים, שימו לב שאתם עושים את זה בסדר הנכון. לא באמת משנה מה אתם עושים קודם. עד שמגיעים למצב כזה שיש לנו רק שתי קלפים. הקלף השני הוא יהיה ג'וקר. אוקיי. מקווה שלמדתם. אם אהבתם תנו לייק, תעשו סאב, נעלה סרטונים הרבה בשבוע כמה שיצא.
תירשמו לערוץ אם אהבתם. וזהו, ביי.